שבת הזאת אנחנו בירכנו ראש חודש אדר שיחול בעזרת השם ביום שישי ושבת. אני אספר פה סיפורים, כמה סיפורים עם הראש, שהיה לי עם הראש, בנוגע לבית ישראל. אני פעם אחד הייתי באיזו תקופה שהייתי מתפלל ביחידות, לבד, ולא הייתי אומר למראש כלום. ואני נכנס למראש ככה, ומראש מסתכל עליי, ומראש אומר לי, אני אספר לך סיפור מהבית ישראל. פעם אחת הבית ישראל הלך ברחוב, ואיזשהו מטייל ברחוב, עובר על ידו יהודי עם עגלה, בתוך העגלה יש תינוק, ילד קטן, והילד החזיק אבנט ביד שלו, כמו גרטל, וכל הזמן סיבב, כמו שהוא מניח תפילין. והבית ישראל הסתכל עליו, והיהודי הזה אומר לבית ישראל, רבי, תראו את הילד שלי. הוא מניח תפילין, כמו שהוא מניח תפילין. הבית ישראל הסתכל עליו, הבית ישראל אמר לו, הוא מניח תפילין? מאיפה ילד כזה קטן יודע איך להניח תפילין? אתה מתפלל ביחידות, כי הוא רואה אותך בבית, ילד כזה קטן הולך לבית הכנסת, מאיפה יודע איך הוא מניח תפילין? הבית ישראל אמר לו, להקפיד להתפלל כל יום במניין. ועוד סיפור, מראש סיפר לי מהבית ישראל, היה יהודי אחד מפולניה, אחרי השואה, הוא היה קבלן, ועלינו הוא ירד מהדרך מאוד מאוד חזק, הוא נפל ממש ממש מהדרך, נפל מאוד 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 חזק, ועלינו שם ישמו, הוא כמעט לא היה דתי כבר, הוא עבד בתור קבלן בבניין, פעם אחד הוא עובד בבניין, ובסיסרול, בדיוק עובר שם, הוא רואה את הביסרול, הוא נזכר מהביסרול, שביסרול היה בפולניה עוד, הם היו חברים טובים כנראה, בתור בחור או משהו, אני לא יודע מה. והוא רואה את הביסרול, מתחיל לצעוק, רבה, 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 רבה. הביסרול ממשיך הלאה. והוא מתחיל לצעוק הלאה, רבה, רבה, אתם לא מכירים אותי, אתם לא מכירים אותי. הביסרול ממשיך הלאה. אז הוא החליט שהוא ירוץ אחרי הבית ישראל, הוא בא לבית ישראל, ועכשיו בית ישראל רואה אותו, בית ישראל רץ עוד יותר מהר. אז הוא התחיל לצעוק, רבי, רבי, למה עזבתם אותי? למה עזבתם אותי? אז בית ישראל אמר לו, מי עזב את מי? אני עזבתי אותך, או אתה עזבת אותי? ככה מראש סיפר לי. ועוד דבר, פעם אחת הייתי מביא ספרים למראש, הרבה ספרים, פעם אחת הבאתי ספר, והמחבר שם הביא משהו בשם הבית ישראל. אז מראש אמר לך, תדע, אם אתה רוצה לדעת, אם המחבר הזה הוא ירא שמיים, אם הוא מכניס לבית ישראל לספר שלו, זה סימן שהמחבר הזה הוא ירא שמיים, ככה מראש אמר לי. זכותו יגן עלינו ועל כל...